Le 7e Festival international de poésie s'est ouvert dimanche 29 octobre à Jérusalem. De grands noms de la poésie et des arts étaient présents à l'inauguration du festival. Différentes manifestations auront lieu durant ces 3 jours. Lecture de poésie, représentation musicale, exposition picturale. Mais laissons la place à la musique des mots, aux vers, à la prose et aux mélodies des langues. פסטיבל משוררים הבינלאומי מביא ביחד משוררים מכל מיני מדינות בעולם, אנשים שבאים ביחד לקרוא שירה ולחוות חוויה מיוחדת בירושלים. אני חושב שהקשר בין הפסטיבל הזה, בין שירה למוזיקה, הוא תמה שהיא תמה קצת מיוחדת, אבל פה המרכז למוזיקה שנמצא פה לידינו במשכנות שאננים ממש הקדיש עבודה מאוד מאוד רצינית והכינו 4 קונצרטים מיוחדים. האם לבחור לנשיאות משורר זה רעיון טוב בתקופה הנוכחית? הלוואי שהיה משורר לנשיאות, מפני שזה היה שם אותנו מבחינה נפשית, הייתי אומר, במקום אחר לגמרי. Est-ce que vous pensez qu'il y a un lien entre la poésie et la politique? Il y a des poètes qui sont des politiques, il y a des politiques qui sont des poètes. La poésie véhicule certainement des messages qui peuvent aussi être interprétés comme des messages politiques. Je pense qu'il y a pas mal d'hommes politiques cultivés, il y en a de moins en moins, mais enfin quand il y en avait, qui peuvent citer des poèmes, qui peuvent citer des œuvres de grands poètes pour expliquer, pour expliciter leur politique. Donc la poésie est partout, donc elle peut être aussi en politique. אני חושבת שכמו שאין הרבה מלאכים בשמיים, אז אין הרבה קוראים שירה, אבל זה לא אומר שזה לא האיכות של הדברים. מה מקום השירה בתרבות? היא לא נמצאת במקום טוב, היא לא נמצאת כמו שאלות פוליטיות, שאלות חברתיות, אבל היא צריכה להיות בצורה הרבה יותר דומיננטית, הרבה יותר קובעת, אבל היא לא. אני חושב שהשירה העברית היא יחסית למה שקורה בעולם ברמה מאוד מאוד גבוהה. אני חושב שיש לנו כאן משוררים נהדרים, ולטעמי השירה העברית היום נמצאת ברמה גבוהה יותר מאשר הפרוזה, הרבה יותר גבוהה. ומה ההבדל בין השירה הקלאסית לשירה המודרנית? השירה המודרנית היא שירה הרבה יותר חופשית, הן ברמה של התוכן והן ברמה של הצורה. השירה המודרנית היא שירה יותר יצרית, יותר חופשית, ובמובן הזה היא יצור אחר לגמרי מאשר השירה הקלאסית. מה המקום השירה בעולם הפוסט-מודרני? מקום קטן, אומלל ועצוב. מעט מאוד אנשים יודעים לקרוא שירה, ומעט מאוד אנשים מבינים שירה, וזה מאוד חבל, כי בסך הכל השירה היא סוג של נחמה. והייתי רוצה שיותר אנשים יהיו מסוגלים לצטט שורת שיר תוך כדי שיחה, מאשר זה קיים היום.